אוקיי, אז ברוכים הבאים לכל מי שהצטרף אלינו, וברוכים הבאים לכל מי שמאזין לנו. נכון. ואנחנו מאוד מאוד שמחות, כאן איריס שביט ואיתי שרון קורן. אהלן שרון. אהלן איריס, בוקר טוב. בוקר טוב חברים, אנחנו מאוד מאוד מתרגשות להיות פה איתכם כן, היום. האמת שאני מתרגשת, הנושא הזה מאוד מרגש אותי, כן. ואנחנו הולכות הפעם לעשות משהו מאוד מיוחד. את יודעת איריס, חדשנות, אולי אני אחדש לך פה, אבל חדשנות עסקית זה נושא מלא תשוקה, נכון? לגמרי, ותראי איזה התמונה שלנו פה של אדום נכון, ותשוקה, נכון, אז נכון, נכון. אנחנו בעניין של תשוקה ובעניין של כיף, ובאנו ליהנות. אנחנו גם נדבר על החיבור אחר כך קצת של חדשנות עסקית ושל תשוקה, כי מן הסתם יש חיבור מאוד מאוד הדוק. ברור, ברור. אז אוקיי, בעצם התחלנו ואנחנו כן. יוצאות לדרך, אז ככה בואו נתחיל. באמת קצת עלינו, ככה אני אציג את עצמי בקצרה. שמי איריס שביט, אני זאת המטולטלת שם ליד הבלונדינית היפה, ואני באה במקור מעולם הפרסום והדפוס. הרבה שנים עבדתי במשרד פרסום, אחר כך יצאתי לדרך עצמאית. אני מאמנת מוסמכת להקמת עסקים מהבית, ומנחה בשיטה של הפשן טסט, שזו שיטה חדשנית לזיהוי התשוקה בחיים, ואני בעצם מייסדת ושותפה של שרון בהתעוררות עסקית. זה כיף לי. כן, אני גם כותבת ספרים על תשוקה, ומי שהתעניין ועוקב אחריי קצת מכיר את העשייה שלי. אפשר לפגוש אותנו בפייסבוק, בכל הטוויטרים, בכל הרשתות החברתיות. אז זו אני. אז אני הצד הבלונדיני של המסך, שמי שרון קורן, ואני מגיעה מעולם השיווק, אני כבר 18 שנים בעולם השיווק. ניהלתי שיווק בכיר בחברות הגדולות במשק, בישראל ובעולם. עשיתי ייעוץ תקשורת הרבה מאוד שנים, הייתי בפוליטיקה הרבה מאוד שנים, עסקתי כעיתונאית וכסופרת, ולפני 7 שנים החלטתי שזהו, נמאס לי לעבוד בשביל הקואופרטיבים הגדולים, והגיע הזמן שאני אתחיל לעשות לביתי, ובאמת התשוקה הגדולה שלי הייתה להוביל עסקים, וזה באמת מה שאני עושה ב7 שנים האחרונות. אני עושה ליווי וייעוץ שיווקי של עסקים בכל הגדלים, וגם אני מומחית לכתיבה שיווקית. אני עושה סדנאות בתחום הכתיבה השיווקית, אני כותבת לעסקים רבים, ולפני שנה התאהבתי. התאהבתי באיריס שביט, אני מודה בזה. ואיריס שביט ואני בעצם שיתפנו פעולה הרבה מאוד שנים. אנחנו נדבר היום הרבה מאוד על שיתופי פעולה, כחלק מחדשנות, כחלק מאיזושהי עשייה עסקית חדשנית, ובאמת איריס ואני שיתפנו פעולה הרבה מאוד שנים, אבל היינו מה שנקרא חברות וירטואליות, מעולם לא נפגשנו, ולפני שנה, ביום בהיר אחד, החלטנו שאנחנו נפגשות, בלי שום אג'נדה, בלי שום תוכנית, בלי שום קידום. סתם להכיר אחת את השנייה. פשוט סתם כדי להכיר. איריס שלחה לי הזמנה לדייט ואני נעתרתי, ומשם נוצרה מה שנקרא, נוצרה אהבה ממבט ראשון, ומאותה פגישה מהוללת בצהרי היום במטילדה במעוז אביב בתל אביב, יצא עסק, יצאה שיטה, שאחרי זה כמובן התחלנו לפתח אותה, שנקראת התעוררות עסקית, וחשוב לנו ככה לפני שנתחיל לספר לכם איך נולדה התעוררות עסקית, ובעצם על הבשורה החדשה שאנחנו מביאות איתנו, ומהי השליחות שלנו. בעצם גם איריס וגם אני מנהלות עסקים כבר הרבה מאוד שנים, ואנחנו נמצאות בקשר עם בעלי עסקים רבים, וכמו שאמרנו לכם בתקופה האחרונה, בשנה האחרונה הבנו, וזה קרה לשתינו במקביל וגם לפני כן, שחלק גדול מבעלי העסקים כבר לא כל כך מצליח ליהנות ממה שהוא עושה, קצת התנתק מהתשוקה, זה קרה גם לנו באופן אישי, ונכנסנו לאיזושהי שגרה של איזושהי אפרוריות עסקית, פחות מחוברים לעסק, יש יותר, פחות מחוברים לתחושת ההגשמה, וההתלהבות ככה דאחה, ואנחנו חווינו את זה גם בעסקים שאנחנו מלוות, וגם קצת בעסקים שלנו. וכשהבנו את זה, ואז גם התחברנו, החלטנו לפעול באיזושהי דרך שתגרום לנו להתאהב בעסק שלנו מחדש, ולהתחיל לעשות דברים קצת אחרת, שבעצם חדשנות עסקית היא אחד הערכים המובילים של הדבר הזה.
והתוצאות, אנחנו רוצות לספר לכם בהתרגשות, כשהתוצאות של הפעולות האלה היו כל כך מהירות וכל כך עוצמתיות, הרבה מעבר למה שדמיינו, עשינו איזשהו שיפט, איזשהו שינוי, הכנסנו הרבה מאוד חדשנות לתוך העסקים שלנו, יצרנו משהו חדש בעצם, וזאת בעצם, מרוב שזה היה כל כך מטאור, המון אנשים מסביבנו התחילו לשאול אותנו מה הסוד שלנו, ומשם באמת... כן, סקרנו אותם, כן, פשוט התחילו להסתכל, ראו את התוצאות, ראו את העשייה שלנו, ורצו להבין מה קורה. ואז בעצם הבנו ששיטת העבודה שהתאמנו בעסקים שלנו, אפשר ליישם בכל עסק, מכל תחום, בכל גודל, בכל שלב, גם עסקים מאוד ותיקים, גם עסקים חדשים, גם אנשים שהם שכירים והם רוצים לפתח בעצם איזשהו עסק, ומשם יצרנו את שיטת התעוררות עסקית, שהחזון שלה, איריס, תודה, הוא להראות לבעלי עסקים את הדרך האותנטית, הרגשית, האמיצה והחדשנית, להפוך את התשוקות והחלומות להצלחה עסקית ולתוצאות בלתי רגילות. זה החזון שלנו בהתעוררות עסקית, אנחנו מזמינים אתכם להצטרף לחזון שלנו, ובאמת אנחנו נדבר על זה גם בהמשך, על החזון שלנו, ואיך מגיעים ליצור חזון, כי יצירה של חזון זה חלק מאוד חשוב מהחדשנות העסקית, מהפעילות, מהתכלס שאנחנו... אנחנו נדבר על חזון בהמשך הוובינר. אוקיי, אז בעצם אנחנו הולכות היום לדבר איתכם על חדשנות עסקית, שנוגעת בשלושה, מה שנקרא, שלושה תחומים של העשייה שלנו. התחום הראשון הוא חשיבה חדשנית, התחום השני הוא יעדים ומטרות חדשניות, והתחום השלישי שאנחנו נדבר עליו היום הוא עשייה חדשנית. עכשיו בעצם הנושא הוא איך אנחנו בחרנו לדבר איתכם על חדשנות עסקית, למה אנחנו בחרנו לעשות את זה? חשוב לנו להסביר לכם שכדי לצמוח, כדי להגשים, כדי להצליח באמת בעולם העסקי המהיר שבו אנחנו חיים, אנחנו חייבים כל הזמן לחדש. לחדש לעצמנו, לחדש ללקוחות שלנו, לחדש למתחרים שלנו, לחדש לעולם, כי חדשנות היא שם המשחק היום בעולם העסקים ובכלל, אוקיי? גם לפעמים בחיים הפרטיים שלנו. נכון. ולכן היא גם אחד הערכים המובילים שלנו בהתעוררות עסקית. קחו לדוגמה את כל האנשים שמצליחים בעולם, את כל החברות המובילות בעולם, הערך שדוחף אותם קדימה וגורם להם להיות תמיד בתור, הוא החדשנות העסקית. הם תמיד יחשבו קדימה, תמיד ימציאו את עצמם מחדש, תמיד יפתיעו את הלקוחות ואת המתחרים שלהם, ולכן חשוב מאוד להבין שחדשנות עסקית היא ערך שחייב להיות ב-DNA של כל עסק. איריס, אני נתתי השבוע, אפרופו האנשים המצליחים בעולם, אני נתתי השבוע את הדוגמה של דונלד טראמפ, שהוא באמת גם סמל למצליחנות, וגם סמל לחדשנות. הבן אדם כל הזמן ממציא את עצמו מחדש. הוא מיליונר, הוא עוסק בהמון דברים, יש לו המון חברות ועסקים ונדל"ן, ואז הוא החליט ללכת במקביל לעשות טלוויזיה, לעשות ריאליטי. ועכשיו הוא החליט, מי יודע, הוא אולי אפילו יהיה נשיא ארצות הברית הבא, לכו תדעו. תשמעי, אמריקה לא, כבר פעם שמה איזה שחקן עם מערבונים, זה מה שנקרא חדשנות. במיטבה. לא הייתי אומרת שהאמריקאים כל כך חדשנים, אולי דווקא לוקח אותם קצת אחורה, אבל לא ניכנס פה לפוליטיקה, אבל זה נכון שהוא באמת כל הזמן מחדש את עצמו. אז אוקיי, אז אלה הנושאים שבהם אנחנו נעסוק היום, אלה התחומים שבהם אנחנו נעסוק. אז בואו נדבר רגע קודם כל, מהי בעצם החשיבה החדשנית, וזה הנושא הראשון שבתוך העשייה שלנו. חשיבה חדשנית בעצם היא חלק מהמהות של התעוררות עסקית. התעוררות עסקית היא במהות שלה לצאת מהשבלונות שאנחנו רגילים לחשוב בהן, לפתוח את הראש לחשיבה אחרת, לאפשרויות חדשות. עכשיו תראו, חשוב לנו כבר עכשיו, בתחילת הוובינר הזה, להדגיש שאנחנו לא באות לבטל או למחוק את מה שאתם יודעים. מה שאתם יודעים כבר צרוב לכם במוח, אבל אנחנו מזמינות אתכם להכניס מידע חדש וחדשני, שיגרום לשינוי חיובי בעסק שלכם. חשיבה חדשנית זה אומר לצאת מהשבלונה. השבלונה זה השטנץ הזה, זה התנהלות, זה כל מה שאנחנו מכירים ולמדנו ואנחנו יודעים זה כן, זה הקונספציות שאנחנו מתנהלים לפיהם, והיום אנחנו ניתן לכם המון כלים ודרכים לעשות את זה.
אז בעצם הדבר הראשון שמדבר על חשיבה חדשנית ומאתגר אותנו כשאנחנו מדברים... ואנחנו גם מזמינות אותם לעשות את זה עכשיו בוובינר הזה. עכשיו, נכון, הקדמת אותי, וזה מה שתכוונתי להגיד, באמת, קחו עכשיו את הזמן, קחו נשימה עמוקה, אני לא יודעת כמה אתם שומעים אותי טוב, אבל מה שנקרא נשימה עמוקה, ותרוקנו את הכוס. מה זאת אומרת לרוקן את הכוס? לרוקן את הכוס זה אומר, קודם כל, להיות פתוחים לרעיונות חדשים. לשים בצד את מה שאנחנו יודעים, כי מה שאנחנו יודעים, בדרך כלל אנחנו מיישמים, לא תמיד, כי יש דברים שאנחנו יודעים ואנחנו מתקשים ליישם אותם, נדבר גם על זה בהמשך, אבל מה שאנחנו מבקשות מכם עכשיו, כדי ליצור ולאפשר לעצמכם את החשיבה החדשנית, זה קודם כל לרוקן את הכוס. כשאתם רוצים לחדש משהו, זה אומר שאתם צריכים לשים בצד את מה שאתם יודעים, או את כל הקונספט שעוטף את זה, כדי ליצור דברים חדשים. אז זה הטיפ הראשון שלנו, ממש כשאנחנו נכנסות לתוך הנושא הזה של חשיבה חדשנית, קודם כל לרוקן את הכוס. אוקיי? הדבר השני, תראו איזה חמוד. אוי, אני מתה על התמונה הזאת. אי אפשר עליו, נכון? מי שעכשיו רואה את הוובינר הזה ולא מחייך, יש לכם נון. נכון. אוקיי? אז ככה, מה זה אומר חשיבה חדשנית כשהיא קשורה להקשבה אמיתית? תראו, כדי להיות במקום החדשני, אנחנו צריכים להיות בהקשבה אמיתית ונקייה אל עצמנו ולאחרים. לבוא ממקום שהוא לא שיפוטי, לבוא ממקום שהוא לא השוואתי, כי אנחנו כל הזמן חיים בעולם של השוואה, ולבוא ממקום שהוא לא המקום של האגו, אוקיי? של מי אני, ואני רוצה, ואני יכול, ואני אראה לכל העולם. ואני יודע יותר טוב מכולם. נכון, אני הבוס, אוקיי? כי אם עולה לנו רעיון חדשני, ואנחנו מתייחסים אליו על פי ניסיון העבר שלנו, ועל פי החוויות שלנו, או חוויות של אנשים אחרים שאנחנו מכירים, אנחנו לא נותנים לרעיון הזה הזדמנות, ופוסלים אותו בדרך כלל כבר ברמת המחשבה. רוב הפעמים אנחנו אפילו לא מגיעים למצב שאנחנו בודקים אותו. אתם יודעים שידוע שרוב הרעיונות הכי מבריקים בעולם לא התגשמו בכלל? הסיבה היא שאנשים פשוט לא הוציאו אותם מהכוח אל הפועל בגלל המחשבות המעכבות שלהם. עכשיו, מאיפה זה מגיע אותם מחשבות מעכבות? זה מגיע מניסיון עבר כושל, זה מגיע מאמונות מגבילות, זה מגיע מכל מיני פחדים על מה יקרה אם אני אכשל, מה יגידו עליי, כל מיני דברים מהסוג הזה. ואותו דבר קורה לנו כשמישהו אחר מציע לנו רעיון חדשני. לא רק כשמשהו עולה אצלנו, אלא גם כשמישהו מגיע ומציע לנו משהו. הרבה פעמים אנחנו ננעלים. אוקיי? אנחנו יכולים לפסול את הרעיון הזה או את הבן אדם הזה על הסף בדיוק מאותן סיבות. וזה ממש ממש חבל כשאנחנו מדברים על חשיבה. אוקיי? את יודעת, איריס, אני רוצה להוסיף פה איזשהו משהו קטן. אני עשיתי איזשהו תרגיל עם עצמי, במקום הזה של הקשבה אמיתית, שאני אומרת לעצמי שכל פעם שאני בהקשבה, יש לי רווח. כל פעם שאני בהקשבה, אני ברווח. אני תוכל לקבל דברים חדשים, וקרוב לוודאי וסביר להניח שאני ארוויח מזה. נכון. אז מה אנחנו רוצים להיות, ברווח או בהפסד? תמיד ברווח. תמיד ברווח. תמיד ברווח, ברור. אוקיי, החלק השלישי שעוסק בחשיבה חדשנית מדבר על הגמישות המחשבתית שלנו. תראו, התמונה הזאת היא סתם תמונה, אתם מכירים את אשר ואת כל המדרגות העולות ויורדות שמחוברות, ואנחנו לא יודעים מה מניע את מי. התמונה הזאת מייצגת סוג של עשייה עצמית, אנחנו בעצם יוצרים את עצמנו, מאיפה זה מתחיל ואיפה זה נגמר, זה החלטה ובחירה שלנו. הגמישות המחשבתית אומרת לא להינעל על משהו אחד, להבין שדברים הם דינמיים, ודווקא כשמשהו לא קורה בדיוק כמו שאנחנו מצפים שהוא יקרה, משם הרבה מאוד פעמים מגיעה אותה החדשנות, ומגיעים הפתרונות היצירתיים. לפעמים דווקא מתוך קושי, או מתוך אתגר, או מתוך משהו שאנחנו לא מצפים, או לא צופים אותו, כי מה שאנחנו מצפים או צופים, בסופו של דבר מגיע על סמך מה שאנחנו יודעים. הרי כל ההמצאות הכי גדולות נוצרו מתוך איזשהו כישלון של איזשהו תהליך של איזושהי המצאה, נכשל ופתאום נוצר איזושהי המצאה חדשה. אוריקה, נפל עליו התפוח. בדיוק. נפל עליו התפוח, בדיוק. כן, היינו צריכות לשים פה תמונה של תפוח. נכון, אבל התמונה הזאת גם עוד יפה. כן, אחלה. אוקיי, הדבר הרביעי שקשור לחשיבה חדשנית מדבר על הדרכות וסמינרים מקצועיים. תראו, חשוב לנו כל הזמן ללמוד.
בדיוק מהמקום שאנחנו מרוקנים את הכוס, וממקום של ההקשבה האמיתית, מגיעה בעצם הצמיחה וההתפתחות המקצועית שלנו. למידה היא זו שמניעה את גלגלי המוח. זה בדיוק ההפך מניוון, וזה המקום שיוצר לנו תנועה קדימה. בקורסים ובסדנאות תמיד אנחנו פוגשים בעלי עסקים נוספים, או אנשים שמציתים את המחשבה שלנו, מדליקים אותנו, אנחנו רואים דברים שהם עושים, אנחנו אומרים, וואלה, הדבר הזה באיזשהו טוויסט מסוים יכול להתאים גם לנו, אנחנו בעצם יוצרים עניין חדש, ומעניקים זוויות ראייה חדשות על תחומי העיסוק, ועניין נוסף גם לנו וגם ללקוחות שלנו, זה לא רק לעצמנו, גם ללקוחות שלנו. אמנם החשיבה החדשנית עוסקת בנו, אבל זה כמובן משפיע על מי שעוקב אחרינו. עכשיו תראו, יש כמה דרכים שבהם אנחנו ממליצות לבחור את תהליכי הלמידה וההדרכות שמתאימים לכם. תמיד כמובן יש מגוון אפשרויות, וחשוב מאוד שאנחנו נדע לא להתפזר. אז הדבר הראשון שאנחנו רוצות ככה שתשימו לב אליו, זה העניין של התחום. אתם חייבים לזהות את התחום שאותו אתם בוחרים לחזק בעשייה העסקית שלכם. יש כל כך הרבה אפשרויות, יש כל כך הרבה ידע. את יודעת שרון, אני אספר שבדיוק אתמול ישבתי עם מתאמנת שלי באיזושהי שיחה, והיא אמרה לי, אני רוצה לעשות משהו, אבל עוד אין לי מספיק ידע, אני צריכה ללכת ללמוד, ואני עצרתי אותה, ואמרתי לה משהו ששבר לה איזה קונספציה, אמרתי לה, את לא צריכה לדעת. היא מסתכלת עליה ואומרת לי, מה זאת אומרת? אמרתי לה, ידע יש למחביר. ידע יש באינטרנט, וידע יש בספרים, וידע יש ממאמנים ומאנשי עסקים. הידע זמין לנו ונגיש לנו היום כמעט בכל מקום וכמעט לכולנו. נכון. החוכמה היא לא הידע, החוכמה היא המיינדסט ואיך אנחנו מתנהלים בתוך הסיפור הזה, ועל זה הוובינר הזה, נכון, על החדשנות נכון. העסקית. אז חשוב מאוד שתבינו שאתם בוחרים את התחום שאותו אתם רוצים ללמוד, אבל תשימו לב שגם המורה חשוב. תעשו סקירה של המורים ושל ההדרכות שמובילות, או שהמורים שמובילים בתחום שלכם, תראו מי מהם מציע מענה לצורך שאתם זיהיתם, אוקיי? כי גם אם אנחנו מדברים על תחום מסוים, כל מורה ניגש אליו מזווית אחרת. יש אנשים שהם יותר רוחניים, יש אנשים שיותר מעשיים. תראו מי מתחבר לכם, תראו מי המורה הנכון עבורכם. והדבר הנוסף שעליו הרבה פעמים לא מדברים, וזה משהו שמאוד מחובר אלינו ולתפיסה של הפרקטיקה שלנו, כי אנחנו באות מהמקום של הפרקטיקה, זה העניין של הזמינות. מה זה זמינות? רמת המחויבות והפניות שלכם בתור בעלי עסקים. זה נושא רגיש, כי הרבה מאוד פעמים אנחנו משתתפים בסדנאות ובסמינרים, ואנחנו לא מיישמים את מה שאנחנו לומדים. חשוב מאוד לדעת לבחור את התהליך שמתאים לנו, ושקל לנו ליישם בעסק שלנו. שוב, לא הכל מתאים לכולם. אתם לא חייבים ללכת למקום הקשה. תלכו בבייבי סטפס, תמצאו את הדבר שנכון לכם עכשיו, אחר כך תדעו כבר איך להתקדם לצעד הבא. אוקיי, אנחנו עדיין בכל הנושא שקשור בעצם לחשיבה חדשנית, ואנחנו ממשיכות. הנושא הבא זה ספרים וידע רלוונטי. שוב, בתחום שלכם, כי ספרים וידע נותנים לנו את האפשרות להיפתח לרעיונות של מנטורים גדולים. חלקם הגדול בכלל לא זמין לנו בארץ, חלקם הגדול כבר לא בחיים. אתה יודעת, זיג זיגלר וכל מיני אנשים כאלה, שאני למדתי מהם המון ואני עדיין לומדת מהם המון, אוקיי? אנחנו יכולים דרך הספרים לקבל את הידע ואת הכלים. יש אנשים שקל להם יותר לקרוא ספר פיזי, יש אנשים שאוהבים לקרוא ספרים דיגיטליים, יש אנשים שאוהבים ספרים בשמיעה. יש המון אנשים שאני פוגשת לאחרונה, הרבה מאוד אנשים, את יודעת שרון, שאוהבים לשמוע את הקריינות של הספר. נכון. את הספרים זה יותר קל, אפשר לעשות את זה באוטו, אפשר לעשות את זה תוך כדי ריצה, אפשר לעשות את זה, אבל תעשו לכם כלל שיהיה לכם ספר לידכם באיזשהו פורמט, כל הזמן זה ירחיב לכם את העולם, זה ירחיב לכם את הדעת, זה יפתח לכם רעיונות, זה יכניס אתכם, זה בכלל להרחיב את החדשנות. נכון, זאת דרך לפגוש, כאילו ברמה לא פיזית, אבל זה ממש לפגוש אנשים שהם מובילים בתחום שלכם וללמוד מהם. רובם הגדול של אותם מומחים, מורים, מנטורים, מאמנים, רובם הגדול נמצאים גם בערוצים הדיגיטליים השונים, וכמובן שניתן להזין להם גם ביוטיוב. אוקיי, אז הנושא הזה של להתחדש ממקום הזה, זה גם כן מאוד מאוד חשוב. נטוורקינג עסקי
זה שוב עניין של חשיבה. נטוורקינג עסקי הוא כלי שמאפשר לבעלי עסקים רבים לפרוץ את מעגל המקורבים ולהרחיב את המעגלים העסקיים והחברתיים שלהם. זה בעצם מפגש עם אנשים שמביאים איתם חשיבה חדשנית, דעות אחרות, ניסיון מתחומים אחרים, ולעיתים לא פחות חשוב, גם אתגרים שגורמים לנו להתמודד ולחשוב אחרת. אז נטוורקינג עסקי מאוד מאוד חשוב, וכל אחד מוצא את הדרך שלו לנטוורקינג. כן. יש כל מיני קבוצות כאלה נטוורקינג, יש אנשים שעושים את זה באופן עצמאי, נכון. אוקיי? ואנחנו מגיעים באמת מה שנקרא הרעיון העצמאי, שזה המאסטר מיינד שעוסק בחשיבה אחרת, מזווית אחרת. המטרה של מאסטר מיינד היא ליצור חשיבה חדשנית, לפתח רעיונות חדשים, לפתור אתגרים, בעזרת איזושהי קבוצה שדנה בנושא או באתגר שאתה משיג. בעצם כולנו דנים איתנו בבעיה שלנו. גם איריס ואני נמצאות כחלק מקבוצת מאסטר מיינד, שיצרנו לעצמנו, ואנחנו יכולות לספר לכם שזו חוויה אדירה, חוויה שמאוד מצמיחה אותנו, מאוד מקדמת אותנו, מאוד מרגשת אותנו, באמת יוצרת לנו גם פרספקטיבה חדשנית על העסק שלנו, על העשייה שלנו, גם רעיונות חדשים, מאוד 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 חשוב, מאוד מומלץ דרך אגב. נכון, ואם אתם צריכים עזרה בנושא הזה, אולי נפתח איזשהו פוסט בקבוצת פייסבוק שלנו על מאסטר מיינד, ונעשה עם זה משהו, פתאום בא לי הברקה. יאללה, אפשר. אתם רואים, זה נקרא חשיבה חדשנית. כן, בלייב. בלייב וספונטנית, כן, תעקבו בקבוצת התעוררות עסקית אחרי הפעילות שלנו. אולי נעשה קבוצת מאסטר מיינד. מגניב. באנו, כאילו, בא לנו. אוקיי, הנושא הבא שקשור לחשיבה חדשנית מדבר על ההתפתחות האישית שלנו, על העבודה העצמית, על החיבור לערכים שלנו. חברים, אין מפלט. כדי לחשוב באופן יצירתי וחדשני, אנחנו צריכים לרצות לשנות, אנחנו צריכים להיות סקרניים, כמו הילדים. אתם רואים את התמונה הזאת, נכון שהיא מגניבה התמונה הזאת? מאוד, אני יודעת, אני מתה. התמונה הזאת, כאילו ככה, זאת סקרנות, וזה להתמודד, וזה להגיד, אוקיי, אני לא יודע לאן המדרגות האלה לוקחות אותי, אבל אני עולה למעלה. אוקיי? וזה בעצם להיות מוכן לגדול ולהתפתח. הדברים האלה יכולים לקרות רק כשאנחנו בעצם מוכנים אליהם באמת מבפנים. זה לא יכול אף פעם להיות משהו חיצוני. חדשנות מתחילה מתוכנו. חשוב שנעשה את העבודה הפנימית, נתחבר לערכים האמיתיים שלנו, משם תגיע בעצם החדשנות, גם החדשנות העסקית. כי כל יצירה חדשנית חייבת לנבוע מתוך עולם הערכים שלנו. בלי זה היא לא באמת תצליח. והדבר האחרון שאנחנו רוצות ככה לדבר איתכם, שקשור לחשיבה החדשנית, מדבר על אמונה ואופטימיות. זה נושא שמלווה אותנו מהיום שאנחנו ישבנו בבית קפה. נכון, אנחנו מדברות עליו גם המון בסדנה שלנו. כן, הסדנה שלנו, יש סשן שלם על הנושא הזה. דרך אגב, אנחנו נדבר איתכם בסוף הוובינר הזה, ניתן לכם איזושהי מתנה ממש ממש מדליקה. אז אמונה ואופטימיות היא בעצם חשובה כדי שאנחנו נוכל להגיע לחשיבה החדשנית, כי אמונה בעצמנו, אמונה בדרך שלנו, הרבה פעמים החשיבה החדשנית מובילה לפעולה חדשנית. תכף אנחנו נדבר על החלק של הפעולות, ולכן היא גם מלווה בהרבה מאוד אומץ שנובע מאמונה בעצמנו ובדרך שלנו. אז זה החלק של החשיבה. ועכשיו נגיע בעצם לחלק הבא שדיברנו עליו אחרי החשיבה החדשנית, והם המטרות והיעדים החדשניים. החשיבה החדשנית בעצם מובילה לרעיונות חדשניים ויצירתיים, וכדי שבאמת נוכל לממש את אותם הרעיונות האלה לכדי יצירה חדשנית, לכדי עשייה חדשנית, אנחנו חייבים להפוך אותם למטרות וליעדים ברורים, כמו בעסקים, כמו בשיווק, כמו בכל תכלס. אנחנו חייבים להפוך את החשיבה למטרות ויעדים ברורים וברי השגה, ואנחנו ניתן לכם דוגמאות, כמו למשל, אני מזכירה שאנחנו היינו בשלב החשיבה, עכשיו אנחנו בשלב המטרות, אנחנו נגיע בהמשך לשלב העשייה, איך אנחנו עושים את זה תכלס, אבל כמובן אי אפשר לעשות בלי לתכנן ובלי להציב מטרות ויעדים, ובעצם אחת המטרות זה בעצם מוצר חדש. נגיד שהחלטנו שהגיע הזמן לבנות מוצר חדש, יש לנו מוצרים קיימים, ועכשיו אנחנו רוצים, בא לנו לעשות מוצר חדש, ואנחנו חשוב מאוד שנגדיר קודם כל את המוצר הזה בצורה מאוד מאוד ממוקדת. קודם כל, אנחנו צריכים לענות על כמה שאלות. אחד,
על איזה מוצר אנחנו מדברים? מה בא לנו לעשות? איזה מוצר אנחנו הולכים להפיק? למי המוצר הזה פונה? מי קהל היעד? מה המטרה של אותו מוצר בחיי העסק שלנו? מה הציפייה שלנו מאותו המוצר? במה המוצר הזה שונה ממוצרים אחרים שלנו? והכי חשוב, במה, ופה החדשנות, במה המוצר הזה שונה ממוצרים אחרים שקיימים בשוק. וניתן דוגמאות למוצרים חדשים. מוצרים חדשים יכולים להיות מוצרים משלים, מוצר חדש יכול להיות מוצר משלים לאחד המוצרים הקיימים, אחד המוצרים או השירותים כמובן, שקיימים אצלכם בעסק כרגע. זה יכול להיות מוצר מידע, שזה מדריך או איזשהו ספר, חינמי או בתשלום. זה יכול להיות מוצר פיזי שאתם רוצים להביא או שאתם רוצים לייצר, שאתם רוצים להעניק ללקוחות שלכם. זה יכול להיות מוצר חינמי שאתם מעניקים ללקוחות שלכם לטובת שימור הלקוחות או לטובת הרחבת הקהילה שלכם. זה יכול להיות הדרכות שונות או איזשהו קורס שאתם רוצים לצאת איתו או איזושהי סדנה. וגם כאן זה יכול להיות בחינם, זה יכול להיות בתשלום, זה יכול להיות מפגשי קהילה, הנה דיברנו פתאום על מאסטר מיינד, שככה איריס זרקה, הנה בלייב, מאסטר מיינד או איזשהו מפגש קהילה שאתם רוצים לייצר, אז זה בעצם בעולם המוצרים. דבר נוסף שאנחנו צריכים לתכנן כמטרה ויעד, זה קהל חדש. אנחנו יכולים לשים לנו למטרה קהל חדש לגמרי ממה שפנינו אליו עד היום, או איזושהי נישה שנורא מדליק אותנו לפנות אליה. כל זה יכול כמובן לבוא במקביל לקהלים שפנינו אליהם עד היום, או במקומם יכול להיות שהחלטתם שהקהל שפניתם אליו עד היום מיצה את עצמו. אתם מיציתם את עצמכם עם הקהל הזה, לא בא לכם לגשת יותר לקהל הזה, או שהקהל הזה כבר לא רווחי עבורכם, או שהוא כבר הרגשתם שהוא רווי מדי, ואתם רוצים להתחיל לפנות לקהלים חדשים לגמרי. להחליט שאתם משנים... אולי ניתן להם דוגמה, למשל נגיד דיאטנית, אוקיי, כן. שעבדה עם נשים, פתאום מחליטה לעבוד עם ילדים, אוקיי, או עם אמהות אחרי לידה, או משהו כזה, רק שתבינו למה אנחנו מתכוונות, וכל פנייה כזאת היא סוג של קהל חדש, והתחדשות בעסק שלכם. או בעסק שפנה לקהל עסקי, ועכשיו הוא עושה איזושהי דייברז'ן, ופונה לקהל פרטי. כן. וזה גם מחבר אותנו למוצר חדש. ספרים, כן. כן. זה יכול להיות אגב, השיפט הזה שאנחנו מחליטים לעשות, לשנות כיוון, לשנות קהל, זה יכול להיות, כמו שאמרנו, מטעמי רווחיות, או מטעמי העדפה אישית או עניין, וכשאנחנו ניגשים לבחור קהל חדש, חשוב שנשים לב לכמה דברים. קודם כל, עד כמה הקהל הזה רווי. עדיף, שוב, תחרות זה דבר טוב, וזה שיש הרבה מאוד תחרות מסביבכם, זה לא אומר שזה לא אמור למנוע מכם להיכנס לתוך הקהל הזה, אבל אם יש קהל שהוא מאוד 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 רווי, אולי כדאי שתתחילו לבחון קהלים נוספים. דבר נוסף זה עד כמה אני אוהב לעבוד עם הקהל הזה. חשוב לבחור קהל שתאהבו לעבוד איתו, שיהיה לכם כיף לעבוד איתו, שתעבדו איתו בתשוקה, לא קהל שיעייף אתכם או ידכא אתכם או יסחט אתכם בדיוק. ודבר השלישי זה, חברים, אנחנו פה בתכלס, ומאוד מאוד חשוב לבחון את הקהל עד כמה הוא רווחי, כי יכול להיות שהקהל שלכם באמת ייתן לכם הרבה מאוד תשוקה והרבה מאוד שמחה, אבל כרגע אתם מאוד מאוד חשוב לכם לצמוח כלכלית, זה כמובן מתחבר מאוד למטרות שלכם, שוב, מטרות ויעדים, אם לכם חשוב כרגע להקפיץ את העסק שלכם מבחינה כלכלית, אז חשוב שתבחרו קהל שהוא רווחי. דבר נוסף וחשוב מאוד שאנחנו נדבר עליו תכף גם בהמשך, בתכלס, איך עושים את זה בפועל, בשטח, זה שותפות או שיתופי פעולה. עבודה עם שותפים חברים או עם שיתופי פעולה מצריכה מאיתנו, תכנון והצבת יעדים ומטרות מאוד מאוד ברורים. ייתכן שתבדקו היטב את המטרות והיעדים שלכם ותבינו שאתם לא יכולים להגיע אליהם בלי שותף או בלי שיתופי פעולה. ולכן אתם חייבים ליצור סביבכם את הדבר הזה שנקרא שותפויות או שיתופי פעולה. כמו שקרה לנו. כן, גם קרה לנו השותפות שלנו, וגם אני בטוחה שחלק מהאנשים שנמצאים כרגע על הקו ומאזינים לנו, אולי לא פגשו אותנו קודם והגיעו לנו דרך המלצות של אנשים שהמליצו עלינו, שמכירים את העשייה שלנו, שותפים שסיפרו על הוובינר הזה, והמליצו לאנשים להצטרף אלינו. נכון, אני באופן אישי במשך 6 שנים עבדתי לבד, הייתי עסק כמובן עם הרבה אנשים מסביב שעבדו איתי, אבל בגדול זה היה עסק שלי, לא עבדתי עם שותף אף פעם, ואז התחברתי לאיריס, ואני יכולה להגיד לכם שזו חוויה אחרת לגמרי, עבורי זו חוויה מדהימה ועוצמתית מאוד,
והעבודה בשותפות היא אחרת לגמרי, היא מצריכה מאיתנו הערכות חדשה לגמרי, גם נפשית וגם עסקית, וזה משהו שכדאי לקחת אותו בחשבון. כן. והנה הגענו לחזון, כמו שהבטחנו לכם, שדיברנו על החזון שלנו, אז הנה גם כדי... לפעמים החשיפה, ודיברנו על חשיבה, דיברנו על איזושהי חשיבה חדשנית, אז בעצם החשיפה למסרים ולרעיונות חדשים גורמת לנו באופן אישי וגם עסקי להשתנות, ואז אנחנו גם משנים את האני מאמין העסקי שלנו בהתאם. מה את אומרת? נריץ את זה רגע קדימה, לראות אם זה עובד? כן. כן, תכף נראה לכם איזשהו וידאו נורא מגניב, ואנחנו מרגישים צורך לבנות איזשהו חזון חדש, שנשען על ערכים חדשים לגמרי, שמייצגים את האני העסקי החדש. כל זה אגב נובע מאיזושהי חשיפה לרעיונות, מהחשיבה החדשנית, מהחשיפה לכל הדברים האלה שאיריס דיברה עליהם קודם, נטוורקינג, קורסים וכו'. ואם תשימו לב, זה קורה יותר ויותר, דווקא גם בחברות הגדולות היום במשק, שמאמצות ערכים גבוהים יותר, חברתיים יותר, רוחניים יותר, ממה שהוביל אותם עד היום, ואנחנו רוצים לתת לכם דוגמה של אחת החברות הגדולות בעולם, שנקראת Always, שהיא חברה מאוד מאוד ידועה, ותראו כמו שאתם מכירים את הפרסומות שלהם, עושות לך כנפיים, כל הפרסומות האלה שהיו מאוד מאוד הרצל, ו-Always בשנה האחרונה עשו שיפט מאוד מאוד גדול, ובואו תראו... לאג'נדה הנשית, הם בעצם פונים אל נשים בצורה אחרת לגמרי, מהמקום של ההתפתחות של החזקה. כן, אז בואו תראו איך זה נראה. אופס, רגע, למה זה רץ לי? אני מקווה שזה ירוץ, רגע. אוקיי. Hi. Okay, so I'm going to just give you some actions to do, and just do the first thing that comes to mind. Show me what it looks like to run like a girl. My hair. מרציות כמו ילדות. Show me what it looks like to fight like a girl. Now throw like a girl. Aww. עכשיו שואלים את הילדות הצעירות. Show me what it looks like to run like a girl. Throw like a girl. Fight like a girl. What does it mean to you when I say run like a girl? It means run fast as you can. So do you think you just insulted your sister? No. I mean, yeah, insulted girls, but not my sister. Is like a girl a good thing? Actually, I don't know what it really, if it's a bad thing or a good thing. It sounds like a bad thing. It sounds like you're trying to humiliate someone. So when they're in that vulnerable time between 10 and 12, how do you think it affects them when somebody uses like a girl as an insult? I think it definitely drops their self-confidence and really puts them down, because during that time they're already trying to figure themselves out, and when somebody says you hit like a girl, it's like, well, what does that mean? Because they think they're a strong person. It's kind of like telling them that they're weak and they're not as good as them. And what advice do you have to young girls who are told they הבנו את המסר. אתם מוזמנים כמובן לראות את הסרט במלואו, מי שרוצה, אנחנו נמשיך כרגע, אבל הרעיון ברור, הרעיון הוא שבעצם Always לקחו את הערך הזה שנקרא העצמה, העצמה נשית, גם לנערות, שהביטחון העצמי והערך העצמי שלהם מתחיל לרדת בגיל ההתבגרות, שכמובן מצד אחד מייצרים תחבושות, אבל הם התכוונו להתחבר לקהל הזה דרך איזשהו ערך מאוד מאוד חשוב, וזה קורה יותר ויותר ויותר. כן. אוקיי, אז אנחנו ממשיכים. יש לנו במטרות וביעדים שלנו החדשניים, אנחנו מייצרים כלים עסקיים ושיווקיים חדשים. ומה זה אומר? כשאנחנו חושבים חדשני, אנחנו בהכרח חושבים בגדול, ואז אנחנו מרגישים יותר ויותר את הצורך לרוץ קדימה ולהתפתח ולגדול, ואז אנחנו חייבים לתכנן ולבנות כלים עסקיים ושיווקיים חדשים, שבעצם יתאמו את המטרות ואת היעדים החדשים שלנו.
ואת הרעיונות החדשים שלנו, זה יכול להיות לזכור מקום משלכם וכל מה שמשתמע מכך. ותזכרו שאנחנו עדיין בשלב הצבת המטרות והיעדים, אנחנו עוד לא בעשייה, אבל אי אפשר להתכנס לעשייה בלי תכנון, נכון איריס? לגמרי. וזה כמובן להציב לנו ליעד, לחפש עזרה, זה להתחיל לפרסם, זה לבדוק היטב את היעדים שאנחנו מציבים, באמת, עם המטרות והיעדים שאנחנו מציבים לנו, באמת משרתים את המטרות שלשמה ניצבנו אותם. ויש לנו תוצאות עסקיות כספיות חדשות. צריך לדבר על כסף. צריך לדבר על כסף, חשוב לדבר על כסף, אנחנו כאן כדי בעד כסף. בוודאי, כולם בעד כסף. ובעצם כדי להגיע לתוצאות הכספיות החדשות שאנחנו שואפים אליהם, אנחנו לא רק צריכים לרצות בהם, אנחנו לא רק צריכים להאמין בהם, אנחנו חייבים להציב אותם כיעד ברור מאוד, להגדיר את המטרות ופשוט לצאת לדרך ולהשיג אותם. לא מספיק שנגיד, אוקיי, נרוויח כמה שנרוויח, אם אתם רוצים להרוויח 30,000 שקל בחודש, תציבו לכם את זה כמטרה, תכתבו לכם את זה מול העיניים, ויהיה לכם הרבה יותר קל. אנחנו בתוכניות שלנו מלמדות בדיוק איך עושים את זה, אבל כמובן הוובינר הזה לא עוסק, יש לנו תוכנית עבודה חדשנית מטורפת שאנחנו מלמדות, אבל אולי פעם נעשה איזה וובינר, מה את אומרת שרון? אפשר. תוכנית העבודה שלנו, כן. תראו, הוובינר הזה תעשו וובינרים, זה יעלה לכם הרבה רעיונות חדשניים. כן. תוך כדי. אוקיי, אז אנחנו ממשיכים, רק בואו נסכם רגע שבעצם חשיבה חדשנית מובילה תמיד למטרות חדשות, ולכן היא גם מובילה לתוצאות מרגשות. עכשיו תראו, זה השלב שאנחנו רוצות לעשות איזשהו פאוזה, איזושהי הפסקה קצרה, ולהסביר לכם את ההבדל. יכול להיות שאתם שואלים את עצמכם, רגע, מה ההבדל בין חדש? אולי, כן, יכול להיות שזה קצת, הטרמינולוגיה מבלבלת אתכם, אז באמת בואו נסביר קצת, נדבר על ההבדל בין חדש לחדשני. כי בהדרכה הזאת אנחנו בעצם מדברות על שניהם, אנחנו לא מתעסקות כל כך, אבל חשוב שאתם תבינו את ההבדל. אז חדש מייצג עשייה שהיא חדשה עבורכם. חדשני זה עשייה פורצת דרך, משהו שלא כולם עושים, שלא רווח ושהוא לא רגיל, ושגם הקהל שלכם לא רגיל לראות. אולי משהו שהמצאתם, כמו איזו שיטת טיפול חדשה וכל מיני דברים מהסוג הזה. למשל, אם איזשהו עסק נהג להזרים לקוחות בשיטת פה לאוזן, וביום בהיר אחד הוא מתחיל לפרסם בפייסבוק. זה אמנם לא חדשני, אבל זה חדש עבורו. אם אתם למשל מטפלים והחלטתם לנסוע לחול וללמוד שיטת טיפול חדשנית בתחום שלכם, ואתם מביאים את השיטה הזו לארץ, זה סוג של חדשנות. עכשיו, חדשנות מגלמת בתוכה גם את המילה חדש וגם את המילה חדשני. למשל, אנחנו מדברים על דברים שלא עשינו עד היום, או כאלה שעשינו בדרך אחרת. לדוגמה, יש לנו פה איזה וידאו של שרון שאנחנו תכף נראה לכם, שתבינו מה זה נקרא עשייה חדשה. אוקיי? אני חושבת שזה נמצא פה או שזה לא. זה נמצא בשקף הבא, אנחנו תכף נגיע לזה. דברים חדשים, חדשנות זה גם דברים חדשים שלא הכרנו עד היום ולמדנו אותם באותם קורסים, ספרים, דרך קולגות, מנסיעות לחו"ל, דרך שיתופי הפעולה שאנחנו עושים. אנחנו מדברים על דברים שהמתחרים שלנו לא עשו עד היום. זה בעצם אחד המקומות החשובים לפרוץ דרך ולפרוץ לתודעה, אוקיי? זה כלי פשוט שעוזר לנו לבחון את החדשנות שלנו, זה לבחון את עצמנו מול העשייה העסקית של המתחרים, לזהות איזשהו צורך שהם לא עונים עליו, וליצור מוצר חדשני וייחודי שמלא את הצורך הזה. כשעושים את התוכנית שלנו, אנחנו גם מלמדות אנשים איך ליצור, בעלי עסקים, איך ליצור מוצרים חדשניים. הדבר הנוסף שחדשנות מגלמת בתוכה, זה דברים שהקהל שלנו לא מכיר. כאן בעצם החדשנות שלנו באה לידי ביטוי, והשמיים הם לא הגבול. ברגע שנציג לקהל שלנו רעיונות חדשניים שהם לא ראו אצלנו עד היום, זה יגרום להם להבין שאנחנו לא קופים על השמרים, שאנחנו מתפתחים, שיש לנו עוד הרבה מה לתרום להם. זה גם כלי מאוד מאוד עוצמתי לשימור לקוחות ולמחירה חוזרת ללקוחות קיימים. אתם יודעים שבעצם כלכלית אומרים מה שנקרא שווי לקוח, כשלקוח הוא כבר קיים, השווי שלו הרבה יותר גבוה מאשר לקוח חדש, שאנחנו צריכים לעבוד קשה ולהשקיע הרבה אנרגיה וכסף לפעמים בשביל להגיע אליו.
אז זה חשוב היה לנו להבהיר כאן את ההבדל בין חדש וחדשני. עכשיו תראו, עד עכשיו אנחנו דיברנו על חשיבה חדשנית, על מטרות ויעדים חדשניים, והגענו לשלב של הפעולות. זה התכלס, זה מה שנקרא... איך עושים את זה? הביזנס. איך עושים את זה בדיוק. בתכלס, בשטח? איך עושים בדיוק. אז פעולות חדשניות מדברות על חדשנות בעשייה, או על פי השיטה שלנו, כי יש לנו שיטה שמי שעוקב אחרינו מכיר את שיטת התעוררות עסקית, הוא מדבר בעצם, הפעולות החדשניות מדברות על עשייה אחרת. האחר שלנו, א' עבור אותנטי, הח' עבור החדשני, והרש עבור הרגש, המרגשת, אוקיי? העשייה האחרת שלנו. עכשיו, על פי השיטה שלנו, חדשנות העסקית משולבת בתשוקה ובעשייה, ביחד הם יוצרים את המנוע העסקי. זה המנוע של התעוררות עסקית, זה הדרייב. אנחנו יושבות פה, ולשרון ולי יש חיוך גדול. יש חיוך ויש לנו מנוע. זה המנוע שיושב לנו בבטן, התשוקה שמובילה לעשייה, שמובילה לחדשנות, שמובילה לתשוקה, שמובילה לעשייה, זה משהו שכל הזמן מזין את עצמו, זה מעיין נובע של רעיונות, מעיין נובע של התלהבות ושל תשוקה ושל אנרגיה, מעיין נובע של עשייה, זה כל הזמן... זה לא נגמר, זה כל הזמן מזין את עצמו, זה מנוע שמזין את עצמו, שמפעיל את עצמו כל הזמן. ואת זה אנחנו גם מלמדות, מדברות על זה גם בסדנה שלנו. יש לנו סשן שלהם על זה. כן, מדברות על זה. וחשוב להבין שאתם רואים פה את העשייה, והגענו עכשיו לסשן של העשייה החדשנית, אבל החלק של התשוקה אי אפשר להתעלם ממנו, כי עשייה חדשנית יכולה להתקיים אך ורק מתוך תשוקה. תשוקה עסקית היא אחד מעמודי היסוד, מעמודי התווך בשיטה שלנו, ואנחנו מלמדים אותה בכל הסדנאות ובכל תוכניות הליווי שלנו. זה איך להפוך את התשוקות והחלומות שלך להצלחה עסקית. והרעיון הוא שתשוקה היא תמיד אנרגיה, אבל היא לא סתם אנרגיה, היא אנרגיה חיובית, לכן היא מניעה את כל העשייה שלנו. אוקיי? אז זה בעצם הנושא, החיבור של תשוקה לחדשנות. אוקיי, אז בעצם איך אנחנו נמצאים, איך אנחנו מחוללים את אותה עשייה, את אותה פעולה חדשנית. הדבר הראשון הוא שאנחנו נמצאים במקום של האותנטיות. עשייה חדשנית היא תמיד עשייה אותנטית. אתם יודעים, הרבה מאוד פעמים אנחנו מתחברים אל הלקוחות שלנו דרך השכל ולא דרך הרגש. ידוע שלקוחות מונעים מתוך רגש ולא מתוך שכל. כשאנחנו קונים משהו, אנחנו הרבה פעמים קונים כי הוא מרגיש לנו נכון, ואנחנו לא תמיד מסבירים אותו בצורה רציונלית. תהליך הקנייה הוא תהליך רגשי, ואחר כך הרבה פעמים מגיע החיבור הרציונלי. ולכן אנחנו רוצות כאן, בשלב הזה, להמליץ לכם לא להתחבא מאחורי המסרים העסקיים שלכם. אל תהיו אלה שמדברים אותם בהתאם לערכים שלכם, אל תפחדו להיות מי שאתם באמת, אוקיי? אל תנסו להיות איזשהו מודל אידיאלי שנראה לכם שהלקוחות שלכם מחפשים. ככל שאתם תהיו יותר אמיתיים, ככה אתם תמשכו אליכם את הלקוחות שמתאימים לכם, את הלקוחות האידיאליים שלכם, את אלה שיהיו נאמנים לכם לאורך זמן. האמת תמיד יוצאת לאור. האמת גם על מי שאתם ועל הערכים שלכם, ולכן אם אתם לא תהיו אמיתיים ואתם תנסו לשחק את המשחק, אתם בסופו של דבר תשדרו בדיוק ההפך, תשדרו חוסר אמינות, והלקוחות שלכם יעלו על זה מהר מאוד ויתרחקו מכם. יש לנו כמה דוגמאות לעשייה שהיא עשייה אותנטית בעינינו. דבר ראשון למשל זה בלוג. אוקיי, בלוג זה משהו זה מקום שבו יש לכם אפשרות לפרוס את משנתכם, להיות מי שאתם, בלי צנזורה, בלי חשש. בלוג זה כמו לארח אנשים בסלון שלכם, זה משפט ששרון אוהבת להגיד. כשאני כותבת בבלוג שלי, אני מדמיינת שאני יושבת בסלון, על הספה, ובאים אנשים ומתיישבים ומקשיבים למה שיש לי לספר להם. נכון, זה כמו שיחה עם אנשים שבוחרים להקשיב לכם, אתם כותבים את הדעות שלכם, את הניסיון שלכם, את הידע שלכם, אתם מזמינים אנשים לבוא וליהנות יחד איתכם. דרך אגב, יש פה עניין טיפ מאוד חשוב. נכון, וכמו שאמרנו שאני מאוד נהנית לכתוב בבלוג שלי, ולכן החלטתי לכתוב על זה ספר. ומי שיצטרף אלינו לסדנת התעוררות עסקית, יקבל מאיתנו מתנה, את הספר שלי, איך כותבים בלוג מנצח, שבו אני מספרת ומסבירה ומדריכה ומלמדת, שלב אחרי שלב,
איך בונים בלוג מנצח. תקשיבו, ספר מאוד כיפי. זה יציאה של שרון, שחברים, אני רוצה כאן מחיאות כפיים, כי זה ממש לא מובן מאליו לקבל את הדבר הזה. אתם הולכים לקבל, כל מי שכמובן יצטרף אלינו לסדנה, שאנחנו נסביר לכם על הסדנה ממש בסוף ההדרכה הזאת, אבל כל מי שיצטרף יקבל את הספר, איך כותבים בלוג מנצח. זה מתנה, תודה. תודה בשמי ובשם הצוות. כן. באהבה. אוקיי, עשייה נוספת שהיא אותנטית, זה וידאו. הגענו לוידאו שלך. רגע, אני רוצה להגיד משהו, אני רוצה לתת לזה אקספוזיציה. עד הוידאו הזה, או עד איריס יותר נכון, כל הוידאוים שצילמתי היו מאוד מאוד, מה שנקרא, מתוכננים, מתוסרטים בטקסטים, כמו שאתם יודעים ממני, כשאני מומחית בכתיבה שיווקית, אז הטקסטים היו תמיד מדויקים, עם טלפרומטר, עם איפור ושיער, ובימוי ותאורה, ומצלמות והכל. לא עליתי אף פעם על סט, שבאופן ספונטני, בלי כל הפירוטכניקות האלה מסביב, כי פשוט לא רציתי לראות לא מדויקת, ופחדתי לראות לא מספיק טוב, ומה יגידו עליי, ואז, and then came איריס, ושינתה את חיי, וזרקה אותי לחצר, בצל עצי התפוז והבננות, ופשוט זה מה שיצא לנו. אוקיי, אז בואו תראו וידאו ספונטני שתפסתי את שרון, אמרתי, השרון צי החוצה, זה מה שנקרא האותנטיות במיטבה, אני מתנצלת מראש. למה תתנצלת? מתי בפעם האחרונה עשיתם שיווק במקום אחר? יצאתם מהמשרד, יצאתם מהמחשב, החוצה, ועשיתם משהו אחר. הכנסתם אנרגיות חדשות לשיווק שלכם, עשיתם משהו מלהיב, פגשתם אנשים חדשים, נפתחתם לרעיונות אחרים לגמרי. זה השיווק החדש של התעוררות עסקית, השיווק האחר של התעוררות עסקית. בסדנת התעוררות עסקית אנחנו מלמדים אתכם איך יוצאים ומגיעים למקומות נפלאים, איך לעשות שיווק ממקום אחר, איך לעשות שיווק במקום אחר, איך לצאת מהאפלוליות של המשרד שלנו ושל המחשב שלנו לפתוח את השיווק לאפשרויות חדשות, ללמוד דברים חדשים, להכיר אנשים חדשים, לצאת החוצה ולראות ולעשות שיווק בטבע, חברים. זה העניין של התעוררות עסקית. אנחנו מזמינות אתכם להצטרף אלינו לסדנת התעוררות עסקית וללמוד את כל הדבר המדהים הזה ביחד. חכות לכם בסדנה. וואו, תקשיבי, אני כל מה שאני רואה את זה, יש לי חיוך. אני לאט לאט מקבלת את זה יותר ויותר. זה בעצם הרעיון של וידאו, הכוונה של וידאו אותנטי, ליצור וידאו שבו אתם פונים לקהל הלקוחות שלכם בצורה לא מעונבת, לא מתוסרטת, אלא מדברים מהלב אל הלב, זה יכול להיות מהבית שלכם במצלמה סלולרית, איזושהי תובנה שחשוב לכם לשתף או לתקשר, או אפילו סרטון מוטיבציה שבא לכם לשתף, או כמו שהחלטנו עכשיו, בא לנו להזמין אתכם לסדנה, ושרון יצא לחצר. יצא לחצר. כן, יצא לחצר שרון, והנה יש לנו פה עוד דוגמה אני אוהבת את התמונה הזאת, תראה. כן? זה מה שנקרא צילום אותנטי לגמרי, גם לא מאופר. וככה את הכי יפה, ככה את הכי יפה. אוקיי, אז זה עוד קטע של אותנטיות דרך המדיה החברתית, אנחנו מדברות על זה הרבה מאוד, על המדיה החברתית, כמובן פייסבוק, כי היום מה לעשות, פייסבוק הוא יותר פונה פייס טו פייס לאנשים, כשלינקדאין הוא יותר ביזנס טו ביזנס, אז אל תפחדו להיות אמיתיים. יש לנו נטייה להציג לעולם רק את הצד המוצלח שלנו. כמו צלם שבוחר לנו את הזווית המתאימה לצילום, אבל זה בדיוק מה שקורה כשעורכים עם את הסרטים. אז תהיו אמיצים ושתפו, כמובן רק אם אתם בוחרים בזה, תשתפו את החברים שלכם, את מי שעוקב אחריכם, את הקהילה שלכם, גם ברגעים שפחות זוהרים. אתם תופתעים לראות שהתגובות שתקבלו יהיו לפעמים הרבה יותר מפרגנות, מאשר לפוסטים מתוסרטים כאלה, ואתם יודעים, מעונבים של הצלחה. והסיבה היא שהרבה מאוד אנשים בעצם מזדהים, גם עם הקשיים, גם עם החולשות שלנו, גם עם האתגרים שלנו, אבל לא כולם מרגישים נוח לחשוף אותם. ואותנטיות מאפשרת לכם להיות אמיתיים גם במקומות הכי לא צפויים. כאן אני עם כל הבלגן מאחוריי, מעל הקופסה שהגיעה עם הספר החדש שלי, וחברים, זה, אתם יודעים, זה מה שנקרא אותנטיות בהתגלמותה. והאחרון חביב, זה בעצם העניין של העשייה החדשנית, שמדברת על פעולה מתוך ערכים. זה נושא
שהרבה אנשים לא מדברים עליו. אוקיי, זה נושא שהרבה מאוד אנשים לא מדברים עליו, על לפעול מתוך הערכים, וחשוב לנו ככה להגיד לכם שגם אם זה לא קשור תמיד באופן ישיר או מיידי לעשייה העסקית או ליצירת רווחים כספיים, זה משהו שכדאי לכם מאוד מאוד לקחת בחשבון. למה? כי זה משהו שמעשיר את העולם שלכם, את עולם התוכן שלכם, וזה משפיע אנרגטית על העולם. כל מיני פעולות התנדבות והרצאות ללא תשלום, והשתתפות בפרויקטים שחשובים לכם, כמו סביבה ירוקה, או הגיל השלישי, או מעמד האישה. אני יכולה לתת פה את הדוגמה שלי, שרון. בטח, בטח. כן? כי אני למשל מעורבת, אני גרה בראשון לציון, ואני חברתי לגוף שנקרא מעמד האישה בראשון לציון, ואני עושה כל מיני פעילויות עבור אנשים בראשון לציון, הדרכות על חיים בתשוקה, הדרכות ההתפתחות אישית, סדנאות, סמינרים, הרצאות, מתוך האג'נדה שלי שחשוב מאוד מאוד לקדם גם את העשייה הנשית בעיר שלי, ולא רק את העשייה, מה שנקרא, הקולקטיבית, הכללית. אוקיי, חברים, אז איך עוד אנחנו מחוללים חדשנות בעשייה שלנו? הנה סקשן שאני מאוד מאוד אוהבת, שאמרתי לכם שדיברנו עליו במטרות וביעדים, והנה אנחנו חוזרים אליו לתכלס, איך עושים את זה בשטח, שזה שיתופי פעולה. ואנחנו מדברות כאן דווקא על שיתופי פעולה ליצירת מוצר חדש או חדשני. כי כבעלי עסקים אנחנו עובדים לרוב לבד, אנחנו סוג של זאבים בודדים, והעשייה הזאת מובילה אותנו גם לתחושה של בדידות וגם לאיזשהו קיבעון מחשבתי. אנחנו מייצרים את המוצר שלנו, או שאנחנו מעניקים את השירות שלנו, אנחנו נמצאים בדלת אמותינו, אנחנו קצת פחות פתוחים למה שקורה ואנחנו לא מתפתחים. ואז פעילות משותפת או קבוצות חשיבה או איזשהו ג'וינט ונצ'ר עסקי יכול להביא אתכם למקומות חדשים ומרתקים, כמו שקרה לאיריס ולי וכמו שקורה בהמון המון מקומות אחרים. כמו שאמרנו, אם יוצאים מגיעים למקומות נפלאים, כי כשעובדים ביחד מפרים אחד את השני והופכים גם את העשייה העסקית ליותר ממוקדת וחזקה, יש עוצמה יותר. אני דוגלת בשיטת הגשטלט, שאחד ועוד אחד שווה 3. שווה 11. שווה 1 בדיוק, וגם העשייה העסקית הופכת להיות וגם לנעימה יותר, וגם למעניינות יותר, וגם לאפקטיבית ויצירתית. יש המון תמיכה בעבודה בקבוצה או בשניים. אז איך אנחנו עושים את זה? איך אנחנו מייצרים שיתופי פעולה או שותפויות? קודם כל, אנחנו פונים לקולגות שאנחנו מעריכים ומתחברים אליהם, ואלה הערכים שהם מייצגים. עכשיו בואו נעשה פה הפרדה בין שותפות, שהיא טיפה יותר עמוקה, שזה משהו לטווח ארוך, שזה משהו שאפילו הופך להיות משפטי באיזשהו שלב. בואו נדבר יותר על שיתופי פעולה, שזה יותר לייט, ומשם כמובן, איריס ואני עשינו שיתוף פעולה הרבה מאוד שנים, ושדרגנו את זה אחר כך לשותפות, אבל שוב, זה לא חייב לקרות, אז אנחנו מדברים כרגע על שיתופי פעולה. ואנחנו בעצם מתחברים לאותם קולגות שיש לנו, שאנחנו מתחברים אליהם באופן אישי ולערכים שהם מייצגים, ואולי אנחנו אפילו מכירים אותם, ויוצרים יחד מוצר חדש שמשלב את הכישרונות והכישורים של שני הצדדים, והדבר הזה מספק מענה או פתרון לבעיה של קהל הלקוחות, או של אחד מכן, או של שניכם ביחד, או של איזשהו קהל חדש שאתם יוצרים. והמוצר הזה יכול להיות סדנה משותפת, והוא יכול להיות קורס אינטרנטי, והוא יכול להיות וובינר, והוא יכול להיות ספר, והוא יכול להיות מוצר פיזי, והוא יכול להיות כל דבר שאתם מפתחים אותו ביחד. זה יכול להיות חד פעמי, כשיתוף פעולה, וזה באמת יכול אחר כך, כשתבחנו את זה, להפוך להיות באמת לאיזושהי שותפות ארוכת טווח. דבר נוסף בעולם התכלס שאנחנו מדברים עליו עכשיו, זה המוצרים המשלימים. יש לנו זהב בעסק שאנחנו הרבה פעמים קצת מתעלמים ממנו, אנחנו עסוקים המון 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 בלהביא לקוחות חדשים לעסק שלנו כל הזמן, ואנחנו שוכחים את זה שיש לנו גם קהל שכבר קנה מאיתנו מוצר ומחכה לאיזשהו מוצר משלים. ויש עוד נטייה בעסק של בעלי עסקים להתמקד בשיווק ומכירה של מוצר מוביל אחד, שזה המוצר המוצלח שלנו, המוצר הרווחי שלנו. שוב, זה מאוד מאוד טבעי, אבל זה מקבע אותנו וזה קצת לא מאפשר לנו לצמוח עסקית וכמובן כלכלית. וכמו שאתם יודעים, אם אתם לא צומחים אתם נובלים, אם אנחנו לא צומחים אנחנו נובלים.
ולכן אנחנו צריכים כל הזמן לחדש, וכל הזמן להגיע לעוד ועוד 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 קהלים, וגם להתמקד גם בקהלים חדשים וגם בקהלים הקיימים שלנו, גם בלקוחות המשלמים שלנו, שהם לקוחות נאמנים לנו, ולהפיק מוצרים משלימים עבורם, וגם עבור לקוחות חדשים. ואיך עושים את זה? איך יוצרים מוצר משלים? בתוכנית שלנו יש לנו סשן שלם שמכיל 6 שיעורים בערך, שמדבר על איך יוצרים מוצר. אנחנו בתוכנית שלנו, מי שמשתתף בתוכנית שלנו, בתוכנית הליווי של התעוררות עסקית, יוצר מוצר חדש בסוף התוכנית. כאן אנחנו ניתן על קצה המזלג מה זה אומר. אז איך עושים את זה? איך יוצרים מוצר חדש? קודם כל, אנחנו חייבים לעשות איזושהי חשיבה מעמיקה, בנוגע לצורך של הלקוחות שלנו, וליצור עבורם מוצר חדש. זה אומר מוצר המשך שמשלב את היכולות והכישורים והכישרונות הייחודיים שלנו, שעונים לצורך של קהל הלקוחות שלנו. שוב, זה יכול להיות קהל לקוחות קיים, זה יכול להיות קהל לקוחות חדש, זה תלוי איך אתם מגדירים את זה. הדבר הבא שאנחנו חייבים לעשות זה מחקר, בכל מה שנוגע לתחום העיסוק שלנו בארץ וגם בחול. כי אם נבחן מגמות חדשות, טכנולוגיות, גישות, מוצרים, המצאות, אנחנו נרחיב את הידע שלנו, ויכול אפילו מאוד להיות שאנחנו נהיה הראשונים שנמצא איזושהי טכנולוגיה או איזושהי גישה בתחום שלנו, ואנחנו נגייר אותה. זאת אומרת שאנחנו נביא ללקוחות שלנו איזשהו משהו, זה חדשנות דרך אגב, זה לא רק משהו חדש, אלא משהו חדשני, וזה בעל ערך רב מאוד. הדבר השלישי שצריך לעשות זה לפנות ללקוחות שלנו, ופשוט לשאול אותם מה הם צריכים, בצורה הכי אותנטית. דיברנו על אותנטיות, בצורה הכי אותנטית, בצורה הכי מכל הלב, לפנות אליהם ולשאול אותם מה אתם צריכים, מה חסר לכם. ובשלב הזה חשוב מאוד להתגבר על אי נעימות, על איזשהו אגו, ולהבין שהלקוחות שלכם אוהבים אתכם, הם נאמנים לכם, והם קרוב לוודאי שיקבלו מאוד יפה את העובדה שמספיק אכפת לכם, ואתם שואלים אותם ונעזרים בהם. אנשים אוהבים לעזור, אז תנצלו את זה, כמובן לטובה. השלב הרביעי זה בעצם ליצור איזשהו שאלון, או איזשהו סקר לקהל כללי. יש אפילו סקרים כאלה בפייסבוק, נכון איריס? כן, גם בגוגל דוקס אפשר לעשות סקרים איך שרוצים. נכון. יש מלא עולם הסקרים בחינם. כן, עולם הסקרים היום זמין לנו, אנחנו לא צריכים לקחת את, קוראים לה, מין הצמח כדי לעשות סקר, אלא אפשר לעשות את זה באמצעים מאוד מאוד זמינים, ולשאול את הקהל מה מעניין אותו ומה חסר לו. הדבר הבא שחשוב מאוד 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 לעשות, ודיברנו על זה גם בהתחלה, ואנחנו מדברים עליו עכשיו גם בתכלס, זה למידה של תחומים משלימים. בכלל כל עולם הלמידה הוא עולם מאוד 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 חשוב בהתפתחות שלנו, אנחנו כל הזמן אומרות את זה. מי שלא לומד לא מתפתח, חברים. אתם חייבים להמשיך ללמוד, גם אם זה בתוך התחום שלכם וגם אם זה תחומים אחרים. זה בעצם אומר מיצוי וניצול של מקסימום הכישרונות שלכם. שזה כשאנחנו, בדיוק כמו שאנחנו נוהגים להיצמד לאיזשהו מוצר מוביל, אנחנו הרבה פעמים נוהגים להסתפק בכישורים ובכישרונות שאנחנו נולדים איתם, או שרכשנו עם השנים, ובעצם לעשות את מה שאנחנו יודעים. אבל כדי להיות בעשייה חדשנית, חשוב שנרחיב את ארגז הכלים שיש ברשותנו, ונצרף אליו עוד ועוד שיטות וטכנולוגיות וטכניקות וכישורים. ככל שיהיה לנו יותר כאלה, זה יעזור לנו יותר ויותר, גם ליצור מוצר חדשני, גם להגיע לקהל חדש, כמובן לקבל תוצאות חדשות בעסק שלנו, ותהליך הלימוד יכול להיות אגב במסגרת קורסים בארץ ובעולם, זה יכול להיות למידה עצמית מספרים, עם מורים, הדרכות, כל מה שאיריס דיברה עליו בתחילת הוובינר. אולי באמת אני אשתף אתכם כאן, שאני, אתם יודעים, אני כתבתי ספרים, אני כתבת ספרים בנושא של תשוקה, ואני כתבתי ספר לפני 1.5 שנה כבר, כתבתי את הספר הראשון שלי, ואז אני הבנתי שחשוב לי מאוד להעלות אותו לקהל הרחב, לקהל העולמי, והבנתי שאין לי מושג איך עושים את זה, איך מעלים ספר באמזון. אני הלכתי ואני פשוט למדתי בקורס אצל מורה שאני ממליצה עליו בחום, אפשר להגיד את השם שלו פה? כי לעשות לו פרומושן? קוראים לו לירון פיין, הוא בזמנו היה לו קורס שאני לא יודעת אם היום
הקורס הזה עדיין קיים, שנקרא הסופר הסדרתי באמזון, ואני למדתי את כל המאחורי הקלעים, אני למדתי מה זה אומר להעלות ספר באמזון, איפה מתרגמים, איך מתרגמים, מה התהליך של העלה, איך עושים קידום, איך עושים שיווק, זה עולם שלם שאני הכנסתי את הידע הזה לחיים שלי, מתוך הבנה שבאיזשהו שלב אני הולכת להזדקק לזה, ולכן השקעתי בזה המון אנרגיה, זמן וגם כסף, כי הבנתי שזה תחום שמשלים את כל העשייה העסקית שלי. נכון, נכון. גם לך יש משהו. ולי יש גם דוגמה שכמומחית בכתיבה שיווקית, הרגשתי שבאיזשהו שלב שאני צריכה עוד כלים, והחלטתי לפנות לכלים בתחום ההשפעה והשכנוע, כי כתיבה שיווקית, או כמו שאנחנו קוראים לה, כתיבה שיווקית שכנועית, היא באמת יוצרת איזשהו השפעה ושכנוע על הלקוח, והחלטתי שאני רוצה להרחיב את הידע שלי ב-NLP, וזה מאוד מאוד עזר לי, וזה כלים שאני משתמשת בהם בכתיבה שלי, וזה מאוד מאוד חשוב בעיניי. ועוד נושא שאנחנו נדבר עליו במיוחד בסדנה, הרבה בחדשנות עסקית, כי אנחנו כבר קצת מתחילים לחרוג מהזמן, זה בעצם האריזה החדשנית. איך לארוז את המוצר שלנו בצורה אחרת ושונה מהלקוחות שלנו, וכשאנחנו אומרים אריזה אנחנו מדברים על מיתוג, על בידול, על בשורה עסקית, שתכף אני אגיד מה זה, ובעצם גם בסדנה של התעוררות עסקית אנחנו מדברים המון על בשורה עסקית, אנחנו מלמדות איך בונים בשורה עסקית, ומה זה בשורה עסקית? בעצם איך אנחנו מביאים ללקוח שלנו בשורה עסקית אותנטית, חדשנית ומרגשת, שתבדל אותו מהמתחרים, שתבדל אותנו מהמתחרים שלנו, ותגרום ללקוחות שלנו להתחבר אלינו מיד. זו בעצם הבשורה העסקית של התעוררות עסקית, שהיא בעצם אחד הסמלים המובילים שלנו, שאנחנו מדברות עליו. אנחנו מדברות על הייחוד שלנו, על הבידול שלנו, על הטרנספורמציה שאנחנו מעבירות, בסדנה עושים את התהליך הזה ממש תכלס, כל מי שמגיע לסדנה יוצא עם בשורה עסקית, שזה באמת אחת המתנות הגדולות שאנחנו נותנות לכל המשתתפים. ואמר את זה הכי יפה, אמר את זה הגדול מכולם, מיסטר איינשטיין, אמר, מגיע שלב בחיים שבו אנחנו צריכים להפסיק לקרוא את הספרים שכתבו אחרים ולהתחיל לכתוב את הספר שלנו, להיות יצירתיים, לעשות את שלנו, להיות אותנטיים, להיות חדשניים, להיות מרגשים.